שיהיה בהצלחה, תהנו. תמשיכו לרקוד. שלום, כאן כתבנו מהשטח, אורי מאיר. רוצה להגיד לכם שאנחנו מסטודיו ריק ריקוד עושים היום מופע גדול. גם אצלנו בתוכנית יש אמצע, אבל אין סוף. טוב, אז מיקסר שלנו, מה תגיד לנו ככה על המופע האמצע שנה שלהם של ריק ריקוד? טוב, קודם כל חבר'ה, שיהיה לכם מלא הצלחה. תמשיכו לרקוד, לתת בראש. קודם כל, לנהוג בזהירות, זה חשוב מאוד, כי צריכים לשמור על החיים, כן? ומה עוד פעם? היום זה יום שלכם ואתם חייבים ליהנות. תודה רבה לכם. ולכתבנו, אני רוצה להגיד לכם, שיהיה לכם הכי בהצלחה ושתרקדו מהלב, ואם אתם לא רוקדים מהלב אז אל תרקדו בכלל. ומה שחייב להגיד לכם יותר מהכל, כדי שתוכלו להגיע לסטודיו, תנהגו בזהירות, כי זה הכי חשוב. תשמרו על עצמכם, עם ישראל חי. Unstoppable. Cocktail of Mendes Crew. אז יאללה, להתראות. זה הצוות שלי. מאוד אוהבים. יופי, מאוד אוהבים. עד שלא תחת לבן. נכנס לי כאן, זה עורק. אתם רואים? 6, 7. מיקסר, מה שלומך? מרגיש רוסי אחי. אז מופע אמצע, ערב להקות. מופע אמצע לאחר כל המופעים שיש לנו עם כל הארגונים של היום. אני כבר מבולבל, גם אצלנו בתוכנית יש אמצע, אבל אין סוף. זה חשוב, אם לא, לכל הראפרים יקבלו מכנסיים. וזהו, תהנו, היפ-הופ רולס, ביאץ'!